מה מברכים על בורגול? לא יודע, מזונות, ככה כתוב בשולחן ערוך, בפירוש, ובמשנה ברורה, כי זה חיטה שבורה. מאכל מחיטה שבורה, לא מאפה בישול, זה מזונות. האם לאישה, האם לא מבשלים אותו? אז זה אדמה. האם לאישה מותר ללבוש מכנסיים רחבות מצד כלי גבר, מצד צניעות, מצד עדיפות על חצאית או חצאיות או סמלות שאינן צנועות כל כך? מצד כלי גבר היה מקום לדון. מכנסי גברים או מכנסי נשים. כמו שיש חולצת גברים או חולצת נשים. מה עוד יש? מעיל גברים, מעיל נשים, כובע גברים, כובע נשים, אז יכול להיות, לכאורה, מכנסי גברים, מכנסי נשים. פעם כתבתי באיזה מקום, שבמצב זה וזה וזה, מותר לאישה ללבוש מכנסיים. חטפתי מכתב חריף מרב תימני, מה זה מותר? חייבות! כי בתימן נשים לבשו מכנסיים תחת החצאית משום צניעות. אבל כמובן, לבשו תחת החצאית מכנסי נשים, לא מכנסי גברים. מצד צניעות, בגד צמוד ולא צנוע, ומכנסיים קשה מאוד לעשות שלא יהיה קצת צמוד. גם אם הם רחבים כמו שלי, אבל הם צמודים פה. אלא אם כן אדם הולך עם מכנסיים רחבות ושלייקס. פה, איך שיהיה, זה קצת תופס. אז זה צמוד, זה לא צנוע. צמוד לא נחשב כיסוי. עדיפות חציות ושמאלות היום. זה הרב יוסף כותב על זה, ביביע אומר, שעדיף מכנסיים, עדיף, פחות גרוע מכנסיים מחצאית קצרה. אומנם מכנסיים זה צמוד וזה לא כיסוי, אבל זה פחות גרוע מלא כיסוי ממש. לכן הוא אומר, עדיף. אבל יש עוד נימוק שלא מוזכר פה. חידה. פסחים דף ב'. כבר שכחתם פסחים. רמז. תרכבנה. סוסים. מה סוסים? מה? פיסוק רגליים. אסור לאישה פיסוק רגליים. גם אם יש מכנסיים, רחבות, הכל, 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 פיסוק רגליים, לכן תרכבנה, אז יש דיון איך אומרים תרכבנה. תרכבנה בצד, ולא בפיסוק רגליים. אבל יש בגד שנקרא אלדין, שהחלק העליון הוא חצאית, חלק התחתון הוא מכנסיים. זה בסדר. בתנאי שהחלק חצאית הוא רחב, ובתנאי שהחלק חצאית מגיע לפחות 10 סנטימטר תחת הברך. אם כי גם זה כולה. כי באופן פשוט צריך חצאית רצפה. כי שוק באישה ערווה, שוק זה מן הברך לקרסול, ולא מן
מותניים לברך. מן המותניים לברך זה נקרא ירך, וזה נקרא שוק. ככה במשניות, אוהלות, ובהמון המון מקומות. אמנם יש אומרים שהמשנה ברורה כתב אחרת, אבל זה קריאה לא נכונה של המשנה ברורה. גם הוא אומר שצריך מן השוק, השוק, הכוונה מן הברך ולמטה. מי שרוצה יראה לו משנה ברורה. וחצאית על הדין, היא לא עוד הרצפה, אחרי זה חצאית רגילה. טוב, מי שמקלה שיהיה לה חצאית 10 סנטימטר מתחת הברך, יכולה ללבוש על הדין הזה. אבל מעיקר הדין שצריך עד הרצפה, הדיון הוא הקרסול. האם צריך חסות קרסול או לא חסות קרסול. על זה יש דיון בפוסקים. עד כאן עניין החצאית. האם מותר להתאמן בחדר כושר? מתי עובר הגבול בין אימון בשביל הנפש לבין תרבות יוון? האם מותר להתחרות בתחרות הורדת ידיים? חדר כושר מותר בתנאי שהחדר הזה הוא כושר ואין שם בנות, אף על פי שאני תמה בשערי צדק שזה בית חולים יראת שמיים, חדר כושר יש גם בנים בנות, גברים נשים, לא יודע למה. אם יש שעות שעות זה בסדר, אבל הלכתי פעמיים שלוש לבקר חבר שעובד שם בקופה או במשהו, והיו כבר גברים גם נשים. יש שעות שאנשים מקפידים מחבלים אותם לשעות. יש שעות, יש שעות. יש בשרי, יש חלבי, יש צמר, יש פשתי. טוב. לכן מותר לאדם להתאמן, אבל השאלה מה המטרה? אם המטרה זה בריאות, מצווה להיות בריא, מידה טובה, הלכת בדרכה, רמב"ם, הלכות דעות פרק ד', שאדם צריך להתאמל, לעשות פעילות גופנית. הרופאים אומרים 30 ביום, זה לא חייב להיות חדר כושר, זה יכול להיות הליכה. יכול להיות ריצה, יכול להיות אופניים, יכול להיות שחייה, יכול להיות חדר כושר. אם זה לבריאות הגוף, אבל בשביל שיהיו לו שרירים, אז זה כבר כתוב ירמיהו ט', לא יתעלל הגיבור בגבורתו. סיום מורה נבוכים. אם אתה מתעלל שאתה גיבור, דע לך, הפיל, האריה יותר גיבורים ממך. זה הבל לכוח גופני. יש אומרים, מה עם החייל? טוב, חייל זה מצווה שיהיה לו כוח גופני. מתי? של? ההתעמלות של צעירי ישראל. צריך להביא. אגב, על זה הרב קוק הותקף בטווח אפס, ואז הוא היה בחוץ לארץ. הרב חרלאפ כתב מאמר שלם להגן עליו, שנקרא, לא זוכר. איך קורא המאמר של הרב חרלאפ? הרב קוק מסביר, צריך לדעת, היישוב הישן, הם היו רזים, אור על עצמות. היית עושה לו, היה נופל. ככה אי אפשר לעבוד אדמת ארץ ישראל. ככה אי אפשר להיות חייל. היישוב החדש, חיזקו את הגוף. יפה מאוד, טוב מאוד.
אבל לא בשביל ספורט או משהו, אלא שיהיה להם כוח. היישוב החדש. חצי אפשר לה לעבוד, אפשר לעשות כלום. מה? טובים מאורות, טובים מאורות. זה החוברת של הרב חרלה. כן, אתה אומר, חצאית צרה, חצאית צרה זה פחות גרוע ממכנס. נכון, זה נכון. אבל השאלה הייתה על חצאית קצרה, לא צרה. כן, אתה צודק, ודאי. חצאית צרה זה פחות גרוע ממכנסיים. הגבול אימון בשביל הנפש הוא לבין תרבות יוון. אבל זה נכון. יכול להיות אימון בשביל הגוף, וגם בשביל הנפש. להתברר, לנוח, זה אפשר. תרבות יוון זה אידאל עצמי. ללכת לאולימפיאדה ולנצח. זה הבלים הדבר הזה. מי שרץ חצי דקה יותר, לזה יאמר גיבור, גיבורותיים. זה הבלים, כל הדברים האלה. תלוי למה הוא עושה. אם הוא עושה בשביל חזק את הגוף ולהתברר בנפש, בסדר גמור. אפילו משחק כדור אף כדי להתברר. אין בעיה. הוא מעשה בשני רבנים באמריקה, שכל יום ראשון, היו משחקים כדור, כדורגל, לא יודע מה, כדור אף, חצי שעה. אחד היה חולה ומת, אמר לו השני על הרס דווי, בבקשה, תגיד לי אם שם יש כדור, משחק כדור. מת, והוא לא בא בחלום. לך תסמוך על חברים, לך תסמוך. וסוף סוף הוא בא בחלום, אמר שיש שתי בשורות. לא טובה, מחר אתה משחק איתי. אז אם זה לחזק את הגוף, זה בסדר. בישיבת מרכז הרב, בא ממול, בהתחלה עוד לא היה בנוי כל כך, התלמידים שיחקו כדור. וראה את זה. נתן אישור. על מה דיברנו? אבל ספורט תחרותי, אליטיסטי, זה הבל. חושבים, הוא ניצח, הוא גיבור לאומי, או גיבורה לאומית. איך קראו לגיבורה הלאומית בספרטה, שניצחה במוסים? ניקי זיסקי פישלי, משהו כזה, מישהו יחפש. ואז היה חידוש גדול, אישה ניצחה, ספרטנית, בסוסים, פי, זה לא, זה עניין. קיני סני. האם מותר להתחרות כן? אם עושים תחרות בשביל האתגר, זה נאמר, אבל אם זה אתגר. הוא רץ יותר מהר. תמיד אני אוהב לספר את זה. היישוב הישן. שאני מותר לשחק. רב, כדורגל בשבת. הוא אמר, בוסס דוס כדורגל. צריך לשים את הכדור ברשת. הוא אמר, שישימו ביום שישי. אמרו לו, רוצים לשים בשבת, לשים בשבת. אמר, טוב, אם זה בתוך העירוב, אפשר לשים בשבת. כן, אבל יש 11 אנשים. כדור אחד, 11 אנשים? כן, בשביל מה? הם עוזרים לו.
או, מצווה גדולה לעזור, זה אהבת ישראל, לא. אבל יש 11 אחרים שמפריעים להם. אז תגידו להם שלא. לא, הם רוצים לקדום. אבל שיקנו בכל קבוצה כדור. לא, רוצים דווקא אותו כדור. שייטה, שייטה פטור מן המצוות. זהו, הבנתם מה זה ספורט אתגרי. מה? מה? קיניקה. מה? קיניסקה. אימך שמה, כן? בגדים. כן, תלמידים, מרכז הרב, שיחקו שם מכנסיים קצרים. הרב ציודה אמר, זה דבר כזה מול. כן, כן. אנשים שואלים האם אפשר לעשות התעמלות בלי כיפה. מה זה בלי כיפה? זה נופל. אז תשים סיכה, זה נופל. תשים כובע, תשים קסקט, נו באמת. בשביל זה צריך להיות תלמיד שיורבם לדעת שאפשר לשים קסקט. לא. האם צריך... אז תקנה תלית קטן שני, נו באמת. אחד לספורט, אחד ללבוש. ואתה יוצא בזול. כי חיילי בר כוכבה לחמו עם תפילין. לא רק עם תלית. עוד פעם אתה שואל, אגיד לך זה ספורט עם תפילין. בסדר? הרב, אם זה בלילה, גם צריך תלית קטן? אם זה? בלילה זה מחלוקת ראשונים. כי כתוב יום. אז זה מחלוקת ראש ורשב"א. בגד יום בלילה, בגד לילה ביום. מה זה? זה בגד יום. אז לפי שיטה אחת, הוא פטור בלילה. ויש אומרים לו, ביום כל בגד חייב, בלילה כל בגד פטור. יש אומרים לו, בגד יום חייב ביום ובלילה. ובגד לילה, נגיד פיג'מה, יש לו פיג'מה פתוח. בגד לילה פטור גם ביום גם בלילה. סדין, זוכרים סדין עם פינה עגולה? כי זה בגד לילה. בגד לילה פטור. זה מחלוקת ראשונים. יש אומר שבגד לילה פטור גם ביום בלילה, יש אומרים לא, ביום הוא חייב. אבל יש אומרים לא, זה לא בגד. יש גם מתלבשים עם טלית לכבוד לא יודע מה. זה לא בגד. ויש גם, איך זה נקרא? זוהר כזה. וסט. זה לא בגד. על מה דיברנו? מה זה? בקיצור, התעמלות, מכנסיים קצרות, ציצות, ציציות. אפשר לכתוב על הציציות. כאן צוות ירושלים, אנחנו נמחץ אתכם על הטלית הקטן. זה גזעי. כן, מה אתה לשאול? זה מפריע להם, אסור להפריע לאנשים. תחרות, כן. אז זה הבלים הדברים האלה. האם מותר להתחרות? בתחרות הורדת ידיים. זה תלוי. אם זה כדי להתחזק, זה בסדר. אם זה סתם לומר, אני חזק ממך, מה זה? הרב ציודה מספר. זה בשיחות הרב ציודה, לא זוכר איפה. שהיו שני תלמידי חכמים גדולים, כדי לעשות פעילות גופנית, היו מתאגרפים אחד עם השני, וזה בסדר. היה פעם תלמיד בישיבה, גבוה ענק, עם צלקת במצח, זוכרים אותו? ברסלבר, במלחמה הצלקת במצח. איזה גיבור. פעם קנו מקרר, החבר'ה סחבו במדרגות, הגיע, לבד הכניס. יום אחד הוא מגיע לישיבה, ארגז, מיץ או בירה, אמרתי, מה זה? נכנסתי לבית קפה של הרבי ממול, התערבתי על הורדת ידיים, וזה, אני אומר, תעשה טובה, אני אומר, טוב.
על הורדת ידיים. היה כזה חזק, אבל היה עדין נפש. יום אחד הוא מגיע לישיבה, בוכה, בוכה, בוכה. מה קרה? הייתי בכותל, בא חבר, אמר לי שלום. בכותל הוא מעיז לומר שלום, במקום שצריך חרדת קודש. פרץ בבכי, הגיע לישיבה בבכי, לקח רבע שעה שירגע. זה אותו בן אדם, שהוא עדין נפש והוא גיבור. עדינו העצני. וכן, תחרות, ספורט תחרותי, אליטיסטי, זה הבלים. לא רק ספורט. תחרות בתי ספר במתמטיקה. גם בכיתה יש תחרות. ציונים. בגמרא אין ציונים. גם במשנה, גם בראשונים, אין ציונים. זה לא אמיתי. אחד קשה לו, אחד קל לו. הציונים זה המצאה של כת הישועים, ג'יזוס, חיילי האפיפיור, שהיו אחראים על החינוך באירופה. חינוך מאוד קשה ואכזרי. והם סדרו את הציונים. אין לך מספיק, אין לך. תלמיד שלא למד טוב, צינוק. לא בצוהר, צינוק, אם הוא לא למד טוב. מאוד קשים אלה. הם קיימים עד היום. הם לא דווקא לבושים כמו כמרים. הם מפוזרים בכל החברה. אחד הוא תעשיין, אחד הוא זה. אכזרים מאוד, אלה. והם אמרו, את התלמיד צריך למחוץ אותו עד תום, כדי להוציא את השטן שבו. Exorcization. את השטן שבו. הבנות לא. אי אפשר להוציא את השטן מהן. יודעים למה? הן השטן. בהשקפה הנוצרית הן השטן. כי אדם הראשון הוא כזה חמור. אשתו עם הנחש וזה שטן. בציורים של הנוצרים הקדומים, חווה אמנו מצוירת עם פרצוף שטני. באו הפרוטסטנטים, אמרו, לא, אישה היא לא שטן. למה הם אמרו את זה? בחירות שיבוא אליהם. אתה יודע, סימפטיים אלה. אישה היא לא שטן. אז גם הקתולים התחילו לומר שהאישה היא לא שטן. ואפילו המציאו קדושה, האם של המשיח שהתחתנה עם האל, מריה. מריה. הקיצור, אישה היא שטן. לכן כומר לא מתחתן. מה, הוא התחתן עם השטן? חלילה וחס. אבל לזנות זה בסדר. לזנות זה בסדר, פדופיליה זה בסדר, כל זה בסדר. אשרינו שאנחנו לא נוצרים. אז מה דיברנו? תחרות, תחרות. תחרות זה לא... תחרות תנ"ך, נכון? מה זה צריך להיות? זה גם לא צנוע. בנים, בנות וזה. מה אתה עושה תחרות תנ"ך? אני יודע יותר ממך. יודע, נו. זה לא עוזר אבל כולם ללמוד יותר ולדעת יותר, זה לא מעודד מצוינות? יכול להיות שזה מעודד מצוינות. אבל איפה כתוב? ואמר השם השם אמור, דבר עם ישראל, אמור להם מצוינות. לא כתוב מצוינות. ללמוד תורה יותר, מי שיש לך שם יותר מניעים. רבי עקיבא לא הייתה לו מצוינות. הוא נעשה הכי גדול. פעם ליל שבועות. אומר לי רכז התרבות, אני נותן שיעור לבנות, אתה נותן שיעור לבנים. בסדר. אמרתי, על מה אתה נותן שיעור? על מצוינות. זה מה שאתה מלמד ליל שבועות? מצוינות ביראת שמיים. אם זה ככה, גם אני נותן שיעור. מצוינות ביראת שמיים. מה זה מצוינות? אני יודע יותר ממך.
אנחנו יודעים, יש חינוך כזה. תלמד הרבה תורה. את תהיה גודל בישראל. אז אתה תהיה תלמיד חוכם, גודל, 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 גודל. לא צריך להיות גדול, אז רק... צריך ענבה. מה? אז זה מתוך שלא לשמע. כתוב. לעולם יעסוק אדם בתורה שלא לשמע. שמתוך שלא לשמע ולשמע. אבל כתוב, העוסק בתורה שלא לשמע, נוח לו שנתהפכה שלייתו על פניו ולא יצא לאוויר העולם. סתירה. אנחנו אוהבים סתירות. התוספות מתרצים. בשני המקומות, ברכות י' ז', פסחים נ' בערך, לא קשה. שני סוגי לא לשמע. יש לא לשמע שלילי. גאווה. או קינטור. אני ארוס לו את השיעור. ויש, כי זה דברים שליליים. יש לא לשמע, טוב. בשביל להתפרנס, צריך להתפרנס. בשביל שהשם ייתן לי בריאות. בשביל עולם הבא. וכן הלאה, שידע את ההלכה. זה לא לשמע חיובי. הרמב״ם לא סובר ככה. כי הרמב״ם לא מחלק. הוא אומר שמותר, אפשר ללמוד לא לשמע ולא מחלק. זאת אומרת, הוא סובר שני המאמרים. אתה צריך ללמוד לא לשמע, גם הלא לשמע הגרוע, אבל אתה תענש. זהו. בבעל התניא, הלכות תלמוד תורה, פרק ד', הוא מסביר. לפי הרמב״ם, מי שלומד מהלא לשמע הגרוע, בעולם הבא יקבל את הלימוד הזה. או בגלגול הבא, או משהו כזה. טוב, נחזור לענייננו. אז גם בלימוד תורה, אם זה תחרות, אני יודע יותר ממך, אני יודע יותר ממך. זה גאווה. גאווה זה מידה רעה. זה לא משנה. ספר אורחות צדיקים שרה גאווה. גאווה בידיעות, גאווה בלבוש, תראה איזה חולצה, זה משהו. גאווה בתסרוקת, גלו בולו גלו, וכן הלאה. כל זה גאווה. על מן. כן. כן, לא יודע. זה בנדרים. לא דבר לבכם. שלא ילמד תורה שיקחו לו רבי. אלא ילמד תורה בשביל ריבונו שלם וסוף הכבוד לבוא. טוב, מה שיקרו לו רבי, זה דבר שאינו מתכוון פסיק ראשי. הוא יודע שיקרו לו רבי, אבל לא בשביל זה הוא לומד. והרבה גדולי ישראל לא רצו שיקרו להם רבי. שום פנים ואופן. מלא מלא סיפורים. הרד עודד וולנסקי נכנס לתת שיעור קמים, הוא אומר, אני לא נכנס. הוא לא רצה שיקום בשיעורים. הוא לא רצה. מה זה? אם כן, תחרותיות, אני יותר טוב ממך, איך אני? זה גאווה. זה מידה רעה מאוד. תחרות. וזה מעודד. אני לא יודע. אבל זו לא דרך טובה לעודד. כן. נו, על זה דיברתי קודם. מה? כי להראות שאנחנו, עם ישראל, אנחנו טובים במתמטיקה. אז מה אם אתה טוב במתמטיקה? צריך להיות טוב בתורה, במצוות, בקדושה, מעשים טובים. אם אתה טוב במתמטיקה, זה אומר שאתה צדיק, ולא שאתה רשע. איך אמרו ההוגים הגויים? חוכמה בלי מצפון זה חורבן הנשמה. עד רבה, אם אדם הוא לא מוסרי, אני מעדיף שלא ידע מתמטיקה. כי הוא ישתמש בזה, לא רע.
יכול להיות. תראה, יש יחידות בצבא ובמוסד שצריכים אנשים מאוד מאוד מוכשרים במתמטיקה. אז עושים להם בחינות קשות. זה בסדר. הוא רוצה להיות שם. אבל להראות לגויים, אנחנו יותר חכמים מכם במתמטיקה. זה גאווה. מה? היא חוכמתכם ובינתכם, והנה הגויים. טוב, מה השעה? מאוחר. גמרנו עם התחרותיות. טוב.